האישה הזאת חשבה שהיא בהיריון עד שהיא שמה לב למשהו מפחיד שגדל לה בתוך הגוף. קורא לוי סתם כל המשפחה ואת הסוקר. קילי וג'יימי היו זוג צעיר מאנגליה בשנות ה-20 לחייהם. באותו הזמן הם לא ציפו לילד, אז כשהבטן של קילי התחילה לגדול הם היו מאוד מופתעים. בהתחלה הם ניסו לבצע בדיקות הריון ביתיות, אבל למרות איך שהיא נראית, כולן חזרו שליליות. קילי חשבה שבסוף היא סתם העלתה במשקל, אז היא המשיכה עם החיים שלה, אבל היא פשוט המשיכה לגדול ולהיראות יותר בהיריון. ועם הזמן היא פשוט שיקרה לאנשים שהיא בהיריון, כי היא רצתה לחסוך את המבוכה שהיא פשוט חשבה שהיא העלתה המון במשקל. עד שיום אחד היא עבדה מהבית, ובמהלך היום היא פשוט התעלפה על הרצפה. לאחר מכן החליטה שזה פשוט הגיע לה עד כאן, והיא הלכה לראות רופא. וכמו כולם, הרופא בהתחלה חשב שהיא בהיריון, אז הוא שלח אותה לאולטרסאונד לעשות בדיקות, לראות מה קורה לה בתוך הבטן. ואתם לא מאמינים מה אולטרסאונד גילה. חכו! הכל בחלק אחד, אל תשכחו ללחוץ פה לפלוס, כל זה בשבילכם. תצטרפו למשפחה, בואו נחזור לסרטון. מה שהאולטרסאונד מצא, זה פשוט כלום. לא היה אמור להיות משהו בפנים שיגרום לבטן שלה לגדול לממדים כאלה. אז הדוקטור שיבחן אותה במיידית שלח אותה לעשות בדיקת סיטי כדי לבדוק מה עובר לה בבטן. ומה שמצאו בסיטי זה גוש ששוקל 25 קילו שגדל לה בשחלות. ולאחר שבוע הם הצליחו להסיר את הגוש הזה בהצלחה. ולמרות שהיא סחפה גודל של 7 תינוקות בתוך הבטן שלה, היא עדיין יכולה להביא ילדים והכל בסדר. אז תדעו שאם הבטן שלכם טיפה גדלה ואתם גברים או נשים שלא אמורים להיכנס להיריון, תעשו לי טובה, לכו לבדוק את זה. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.